דבר. תומר נעמן, קטגוריית עילית, קרוספיט סופרדרייב. יאללה. התחלנו. כן. 120. רואים? נראה לי, תשמע. איזה עוד פה לרגע. הנה, כן, רואים. 15. 15. 20. כן, נראה לי, רואים טוב. יאללה, תעשה 1.5 מטר. בוא פרידמן, בוא תחזיק את זה רגע. יש, רואים? מהנקודה הזאתי, זה המתח. אנחנו רוצים על זה. רצים. ואנחנו... 1.70 מטר. 1.70 מטר. בוא נראה את הארגז, איפה הארגז? איפה? זהו, תנעל אותו. הופ, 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 הופ. הנה, אנחנו מפה 0.0 עד לפה. יש לנו 1.50 מטר. אולי צריך עוד קצת לקחת את המוט הצידה. הארגז שם אפילו. אז הנה. מ-0.0. הארגז פה. בבא, הנה 0.0. והנה המוט פה. אתה רוצה תזיז קצת המוט גם שיהיה. לא, הנה, אנחנו ב1.50 מטר פלוס. בסדר, הנה, אני מראה לכם שוב. הארגז שמה 0.0. ואנחנו עוברים את הקו. וזה המתח שאנחנו עושים. בוא תראה את הגובה שלו. הגובה של הארגז. מ-0.0 60. הנה 0.0 ואנחנו פה ב-60 סנטים. בסדר? והנה תעשה רק קפיצה אחת שאני אראה שזה תופס. בבקשה שם. כן, כן. רואים, אז מה? רואים שאתה יורד רגל. לא, רואים שאתה יורד רגל. קפוץ. כן, אתה בוא תסתכל איך רואים. מה, לחכות או להתחיל? נתחיל ביחד? שמת לו את הפתיסה? כן. תעשה טוסט טובה, כן, נראה לי רואים, אתה תעשה. אבא, רואים טוב נראה לי פגז. כן, רואים פגז. מיקום טוב. סידרת 3 דקות דקה. פרידמן, עוד 5 לוחצים. עוד 5 שניות תלחץ איתי ביחד. רגע, 5, 4, 3, 2,
אחד, לחיצה. שלוש, שתיים, אחד, תומר תתחיל. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, לא לרדת, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, לא לרדת, לא לרדת, 41, 42, עלה, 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 43, 44, 45, 46, זמן! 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 46. לא להתייחס. מה, הגוף? אווירה של קונצרט. חצי דקה! חצי דקה! יופי! אתה ביד! יופי! אותו דבר! אותו דבר בול! לא לשנות כלום! 20 שניות! 20 שניות! לא להתייחס! לא להתייחס לזה! 15! 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! 1! 2! 3! 4! 5! יאללה! 6! 7! 8! 9! איזה בושות. יאללה! הכל פש. דלתנו פלש. מה? כמה נחמד. 2! 3! הכל פש. 4! דלתנו 5! פלש. 6! פלש. 7! פלש. 8! 9! יאללה!
דבר בול, קדימה להרים, זהו. אחד, שתיים, שלוש, יופי, אותו דבר. ועוד פעם. אחד, שתיים, שלוש, לכת, זה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, בוא. אחת, שתיים, שלוש, בסדר, אחת, שתיים, עזוב אותו, שלוש, יאללה, בוא לבר, אוקיי. על 40 שניות! תומר, זה הכל, זה הסיבוב! יאללה, חצי דקה, צח! 3, 2, 1, בא! 15 שניות! תומר, 4, 3, 2, 1 עד הסוף! פוט! למה לקטע לו? למה לא מתת 3 שניות? אמרתי לו! הוא יכול לעשות עוד אחד. הוא לא היה לו, דחיתי לו ככה. 25, 46. למה זה? 70 ו... כמה קפה אחד. חצי דקה! תומר! אנחנו צריכים 4 בר מסלה. 20 שניות! אתה רוצה סינגלים? אולי. אנחנו צריכים 4 בר מסלה. 4, 10. 5 שניות! 4, 3, 2, 1, זמן! אבל מהירים! תן לי אחד הרבה! תן 4 עכשיו, תן 4 ואז סינגלים! 1, תן 4, בדיוק! 4, עוד 2! 5, עוד 1! 6, עכשיו סינגלים! יופי! עוד 3! יופי! 1, עוד 2! יאללה! 1, יופי, עוד 1! יאללה! יופי, רד! יאללה, נו! 7, נו! 8 9 יאללה, בוא! תומר, 3 והסינגלים! 3 סאט אנד גו והסינגל! 3 סאט אנד גו! 1 הרים! 2 3 4 5 עוד 1 6 יאללה, לך! מהר! 1
תן touch and go, touch and go, touch and go! touch and go! אחד! די! נו! די! עוד אחד! שלום! יאללה, לך! אחד! די! נו! בוא לבר, בוא לבר! נו! עלה, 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 עלה! אחד! די! עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד! 4, זהו! זהו, זהו, זהו! על הכל? על הכל? 20 קילו מוד, 15 קילו, קילו, עוד 15 קילו, עומר נאמן, ארכד, ביי ביי.